הרב מרדכי, אחד דיבר לשון הרע והוא רוצה לעשות תשובה. אז אפשר לבקש סליחה כמובן מאדם וגם לתקן מול השומעים. להוציא מליבם מה שאמרתי. לא. אבל מה יהיה הדין אם הניזוק לא יודע מי דיבר עליו לשון הרע ולא יודע בכלל שדיברו עליו לשון הרע? אבל ודאי הוא ניזוק, כי הוא נזדלזל באוזני השומעים, אבל לא יודע מזה. האם צריך לבקש ממנו סליחה? הוא אמר אתמול וזה מה הוא עושה. החפץ חיים אומר כן, למה לא? אתה צריך שיסלח לך, עשית עבירה. אז אתה צריך לפייס אותו, לפייס אותו, שזה כמובן לא קל לפייס מישהו, אבל זה מה שאתה צריך לעשות. אומר רבי ישראל סלנטר, לא אומר, אמר, לפני כן, לא. כי האדם הזה לא יודע שדיברו עליו לשון הרע. עכשיו אתה אומר לו שדיבר לשון הרע. אתה גורם לו לצער ועוגמת נפש. אז אסור לך לספר לו. שיחיה במסך בערות, כמו שקוראים לזה. אבל רגע, אז אם הוא מבקש סליחה, לא יסולח לו. אז הוא יסתובב כל החיים עם משקל האבון. אומר ישראל סלנטר, כן, אז מה? כדי שהוא ינצל ממשקל האבון, הוא ילך ויגרום צער למישהו אחר? בשביל האגואיזם שלו, שיסולח לו? אלא לא. אכלת אותה. מחלוקת. כן? הוא צריך מול כל אלה ששמעו לתקן. אמרנו, כן, נכון? זה משהו אחר. זה לתקן מול השומעים. אולי יועיל, אולי לא יועיל. ולפעמים הוא לא יודע מי השומעים. הם נסו, הם ברחו. הוא לא יודע, הוא לא יודע שמה, הוא לא יודע לאתר אותם. כמה שאפשר צריך לתקן מול השומעים. אבל אם אי אפשר לתקן מול השומעים. כי השומעים אומרים מה... כי זה מחלוקת. רוב החכמים נוטים לרבי ישראל סלנטר. הרב שמעון זלמן אוירבך, הרב יוסף, הרב אברהם שפירא, כפי שמובא על ידי הרב הררי בספר הררי. מה? איך אתה אומר? מקראי קודש, כרך ימים נוראים, יום כיפורים, מבקש סליחה, מכתב בסוף. ככה רובם סוברים. כן? אולי השומעים לא תפסו שזה לשון הרע. לא זוכרים, זה היה מזמן. אותו דבר. הרבה פעמים אדם אומר, פגעתי במישהו. זאת אומרת, אני בן 22, אבל כשהייתי בכיתה ד', עזוב, עזוב. רוב הסיכויים שהוא שכח. עכשיו אתה תזכיר לו, אתה תגרום לו צער. אז זה אותו עיקרון.
אותו דבר פה. השומעים שכחו. אתה מזכיר להם. אבל אז אין לי תשובה. נכון. סוגריים. גם דבר שאין תשובה, יש תשובה. אבל זה בלתי אפשרי. אתה תעשה מה שאתה יכול, וקדוש ברוך הוא ישלים. דבר, מעוות לא יוכל לתקון, וחיסרון לא יכול למנות. רצח אדם, נו מה מה מה, אתה תחזיר אותו? הולדת ממזר, אז מה? תגייר אותו? מה, מה, מה? גנבת כסף, ואין לך להחזיר, מה, מה? אז אי אפשר לעשות תשובה? אפשר. יעשה מה שיכול, והקדוש ברוך הוא ישלים. איך הקדוש ברוך הוא ישלים? זה עניינו של הקדוש ברוך הוא. זה הרע כוללת על תשובה שאפשר לעשות. על כל פנים, על כל פנים, ככה נוטים הרוב. כן? אם אני מספר לו, יוכל להתגונן נגדם. אבל זה אני גם יכול לעשות. יותר טוב ממנו, כי הוא נוגע ואני לא נוגע. ואיך הוא יכול להגיע? חששות רחוקים. זה מאוד רחוק כל זה. האם מותר לאדם לטלטל בעלי חיים בשבת או ללטף אותם? האם יש הבדל בין בעליו או אדם אחר? מה דין כלב? האם מותר לגדל את כלב? האם מותר להשקיע בגידול בעלי החיים ולא בבני אדם? באופן פשוט, כלב זה מוקצה. לא חזה במידה. לכן, אסור לטלטל, ללטף. זה משהו אחר. כי חפץ מוקצה אסור להזיז. מותר לגעת. אבל אם יש לו שערות, אתה מזיז את השערות, אבל אולי זה בעל חיים בלי שערות. יש דבר כזה? מה? לא, למשל, תנין. טוב, אני לא יודע. ולכן, כיוון שאתה, מה? צב, צב, צב. חילזון, מה? פודל אין לו שערות? יש חלקים, אז זה... טוב, אז זה הבעיה. אבל, למה? לא חזה במידי. הוא לא שווה, אין לו שימוש, זה כלום. אבל האור זרוע אמר, אם זה חיית מחמד, היא שווה. אז היא לא מוקצה. אבל רוב הפוסקים לא הלכו על פיו. אבל אני חושב שמרת שבת החלטה, הוא אומר אסור בערה, הוא מביא. אבל בשעת הדחק אפשר לסמוך, יש שיטת טיפול בילדים על ידי בעלי חיים, נגיעה, ליטוף, כי בני אדם הם רעים כאלה, ובעל החיים הוא חמוד. בסדר. אז אפשר לסמוך על השיטה הזאת, יכול ללטף אותו, להרים אותו, לחבק אותו, לנשק אותו. האם יש הבדל בין בעליו או אדם אחר? לא. יש הבדל לגבי להאכיל בשבת.
לזה יש הבדל. מה דין כלב? כנל. האם מותר לגדל כלב? כן. אבל בי שיהודים, יורי שמיים, לא גידלו כלבים. כי זה גויים. הם בעצמם כלבים ומגדלים כלבים. אבל יהודים לא גידלו כלבים. אבל מן הדין אין בעיה. בתנאי שהוא לא מפריע לאחרים. שהוא לא נושך. ושהוא לא מפחיד. איך כתוב גמר בבא קמא? היא הלכה לחצר, הגיע הכלב, נפחדה נורא, אמר בה לכלב, אל תפחדי, אין לו שיניים. היא אמרה, מאוחר ביניי, הפלתי את התינוק. אסור להפחיד, אסור לנבוח, להפריע לישון. או בכלל לטריד. צריך שיהיה כלב חמוד, שלא מפריע, כן. זה כלב, אתה צריך להוציא אותו לטיול. כן. יש לו שימוש בשבת, לא מוצא. מה זה קשור? בעלי השער יוצאים בשער ונמשכים בשער, משנה שבת. שער זה רצועה. רצועה? אני רואה שאין לך כלב. חיסרון חמור בסקלה הכללית. מושכים אותו עם חבל. אז יש דיונים עם החבל, יש טלטול בחבל, אין טלטול בחבל, קושר את החבל מסביב ליד, אין שם. נחזור לעניינים. בתנאי שהוא לא מפריע לאחרים, כן? האם מותר ל... לזרוק. לצחוק. לצחוק על הכלב. כן, מה הבעיה? מה, בגלל, מטלטל אותו? לא מטלטל אותו. אסור לצעוק על הבהמה שלא תאכל. חוסם. אל תחסום שור בדישו, והוא חוסם בצעקה. כל פעם שהבהמה רוצה לאכול, הוא צועק. זה משהו אחר. אתה חוסם. מה אכפת לי איך? אבל פה, ודאי מותר לי לצעוק שילך. אבל זה לא הנושא שלנו. דברים מותר לגדל כלב. האם מותר להשקיע בגידול כבעלי חיים ולא בבני אדם? לפי כל שיטות הפוסקים, אדם יותר חשוב מבעל חיים. הבאנו כמה פעמים. אין היה על מסכת, מעשרות. עשיתי ככל אשר ציוויתני. אלא מה? ודאי. לא. לא להפריש מעשר שני, זה מעשר ראשון, לפי הסדר. אומר הרב קוק, הכל לפי הסדר. קודם תדאג ותעשה חסד למשפחה. כולם מסודרים, כולם מאושרים, כולם שמחים. תעשה חסד לכל עם ישראל. עשית חסד לכל עם ישראל. אין יהודי עני, אין יהודי מסכן, אין יהודי במצוקה ובצרה. תעשה חסד לכל המין האנושי. גמרת עם כל 8 מיליארד מין האנושי. כולם שמחים, מסודרים, מאושרים. תעשה חסד לבעלי חיים. זהו. אבל זה נכון שמי שיש לו כלב, הוא חייב להשקיע. אחרת זה צער בעלי חיים. כמו שאמרו קודם, טיול, אם הוא לא יוצא לטיול, הוא משתגע. גם בן אדם, אם יסגרו אותו במקום אחד, לא יכול לצאת, הוא ישתגע. חוץ מתלמיד ישיבה. אבל תלמיד ישיבה זה משהו אחר, זה מרצון. הוא ישתגע. אז הוא נעשה מעוצבן, הוא נעשה אלים, הוא נושך, הוא מנבח. יש גם כלבים צדיקים. אוגדת עוקץ. זה כלבים מאוד חשובים. יום אחד אמרו לי, רבנות הצבאית הראשית, אין לנו אוכל כשר לפסח לכלבים. מה עשיתם כל השנים? יש רק מפעל אחד בעולם
שמייצר אוכל כשר לפסח. והוא נסגר. תתנו להם משהו אחר. אמרו, אתה לא מבין בכלבים, אתה נותן לו משהו אחר שוקף בטן. הוא צריך לאכול בדיוק, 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 בדיוק. אמרתי, תנו לי את הניירות של המפעל האחר. בדקתי המפעל האחר. זה נכון. יש חמה, מבשלים חיטה וכולו. אבל זה פחות מחי מינוטן. 18 דקות. אמרתי, אפשר. ואז חשבתי, תבוא משלחת כלבים עם פרחים, לך, תעשה טובות לכלבים. על כל פנים, יום אחד ישבתי על ספסל ברשות הרבים, מתיישב על ידי אדם עם כלב גדול. הכלב דוחף את האף שלו בברך שלי, התעפתי אותו. אמרתי לו, איך קוראים לכלב הזה? הוא מסתכל לי בעיניים ואומר לי, רוטוויילר. זה כלב אוכל אדם. והגמתי, הבנתי מה הוא מסתכל לי בעיניים. הכלב הזה הוא לא אוכל אדם, אלא מטפלים בו רע, אז הוא נעשה רע. אם מטפלים בו טוב, הוא נעשה טוב. כמבואר בספר של ג'ק לונדון, הפנג הלבן. קראתם כשהייתם ילדים קטנים, הפנג הלבן. כלב זה זאב, ילד מטפל בו יפה, הוא חמוד. אנשים אחרים נעשה אכזרי ותוקפן. חוזר לילד, חוזר להיות חמוד. ולכן, שור נגח. דנים את הבעלים בבית דין של כף ג'. מה השם עם הבעלים? בדין של כף ג' על רצח. אבל הוא לא רצח. אומרים המפרשים, לא זוכר מי. זה אתה השם, כי התעללת בו, בשור, ולכן הוא נגח. אבל, זאת אומרת, אתה היית צריך להוציא מוצא להורג, אבל התורה ריחמה עליו, ולכן זה כתוב כופר ישנה. כופר הכוונה, היה צריך להוציא אותו להורג. אבל התורה ריחמה טוב, והשור הוא נידון בבית דין של כף ג', הוא מוצא להורג וכו'. לכן, בעל חיים צריך לטפל יפה וכו'. האם בכלל זה לא צער בעלי חיים? אפשר לקבל בעלי חיים? אין לו לרוץ באחו. אם ככה, אסור לרכב על סוס. גם הוא מעדיף לרוץ באחו. וגם אסור על כלבים. והכל אסור. ודגים באקווריום. לא יודע מה יש, ציפורים בכלוב. צער בעלי חיים זה אם אתה עושה סתם. או גן חיות. החידה הגיעה לגן חיות בלונדון ובירך ברוך משנה הבריאות. זה, אם זה לצורך האדם, אמיתי, אמיתי, זה לא צער בעלי חיים. ומותר לעשות ניסויים רפואיים על בעלי חיים, ולא שואלים אותם שאלות. כן. אפשר לומר שהחמה התפלת בכלוב, כי אז דואגים להם למזון, להגנה, למרות שהיא פחות חופשייה, בחוץ, היא צריכה להרים לכולם. מעכשיו, נשים אותך בכלוב, ודרך הכלוב נביא לך אוכל, אוקיי? אתה ממילא בכלוב כי התחתנת. וחתמת בכתובה, אז הכתובה זה כלום, כן. היום יש לנו כמובן שאומרים שכדאי לגדל כלב לפני שמביא ילדים, ואז אחרי זה אתה תוכל להתרגל לזה שיש לדאוג למישהו מתחתיך, ויש לזה מקום כאילו שזה סתם. אתה תתאמן לטפל בכלב, אחר כך תטפל בילדים שלך. רק ילדים, זה לא כלב, ולא מטפלים בכלב, בילדים כמו בכלב. סקינר, פסיכולוג אמריקאי, שיטה שלו, שכחתי איך זה נקרא.
מה? חיזוקים חיוביים. כלומר, הילד מתנהג יפה, חמוד, סוכריה, לא מתנהג יפה, נו נו נו, פלאץ'. זה פועל. איך הוא יודע? עשה ניסויים על כלבים. כלומר, זה נכון. הכלב עושה מה שאני רוצה, נותן לו משהו טעים, ליטוף. לא עושה, מושך את זה. זה, הוא עשה ניסויים על כלב ומזה הוא לומד על בני אדם? מה זה פה? בן אדם זה לא ככה, לא מגדלים. לא מאלפים בני אדם. בני אדם, אהבה ואחווה, שלום, לפעמים צריך להניש ילד, לא אמרתי שלא. אבל זה לא העיקר, מה זה חיזוקים וחיוביים. ולכן, לא להתנהג כלפי בני אדם, כמו שמתנהגים כלפי כלבים. כן. מה התועלת בגן חיות? מה התועלת בגן חיות? הנה. הנה זה תועלת. אבל זה לא סתם. אדם רוצה לראות חיות. זה מעניין, זה מדעי, זה משעשע, זה לא נקרא לשווא. אם אדם רוצה לרכב על סוס, לא לעבודה, סתם, טיול על סוס, אז אסור. אם אדם יש לו כלב חיית מחמד, למה? כי הוא עצוב לבד. זקנים, בתי אבות, לבד, בדידות. בדידות זה הורג, יש לו בעל חיים, הוא פחות חולה וחי יותר זמן. בושה וחרפה. אבל ככה זה, מבעל החיים. זה הנאה. הנאה זה גם צורך. אדם צריך ליהנות. לא להיות שקוע בהנאות ולבלות כל החיים שלו בגן החיות. אבל לא מדבר על אחידה, שזה כדי לברך, ברוך משנה הבריות. זה אנשים פשוטים. מותר? זה נראה מוגזם, קרקס. אתה רואה בגמרא עבודה זרה, יוטרת עמוד ב', לא ללכת לקרקסאות. המוקיון נופל עם הראש במים, עם הראש בקמח, וכולם צוחקים. זה מוזרי זה? אנחנו יודעים שזה הצגה, אבל לא באמת. מה אתה צוחק? זה ליצנות, זה משאב ליצים. בסדר, גם בעלי חיים לא להגזים. ועקה כל סוס בתימאון וכל רוחבו. זה מובא בספר חסידים, דוקר את הסוס עם דורבנים. הגזמת. כשהייתי ילד קטן, קראתי סיפור של הסופר המפורסם ז'ול ורן, על אדם שעשה לו פסנתר חתולים. יש כמה חתולים, חוטים לזנב, כשהוא לוחץ משך את הזנב, ושהוא החתול עושה מיהו, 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 זה אסור. איזה הגזמת, מה אתה גורם לו צער לחתול. זה לא קרה, זה סיפור של אחד, מטורף. טוב. למה? מה הסיבה שאסור להרים בעלי חיים בשבת? לא חזה במידה, אין לו שום שימוש. זה סברת האור זרוע. אותו דבר כדור. כדור זה מוקסה או לא? אשכנזים לא? ספרדים, כן, לא חזה במידה. מה זה כדור? מי כדור? אז זה לשחק, מה זה לשחק? כל המשחקים. הרבה פוסקים ספרדים אוסרים. אבל הרמב״ם שיחק בשבת, אישקיקי, שזה שחמט, ואישקיקי של זה, אני לא יודע אם זה נכון, זה נכון. ושלמה המלך שיחק עם בניהו ובן יהוידע, בסדר, בסדר. בקיצור, הם אומרים, זה חזה במידה. אשכנזים מתירים, ספרדים, חצי חצי.
נכון, זה במיד אמת בכדור, מתגלגל. סיים, תמיד מספר את הסיפור. על הרב מהיישוב הישן בירושלים, ושאלו, האם מותר לשחק פוטבול כדורגל בשבס? הוא שאל, ווסיז כדורגל? אומרים שיש רשת, וצריך לשים שם את הכדור. אמר שישימו ביום שישי. אמרו לו, רוצים לשים בשבת. אמרו, טוב, אם זה בתוך העירוב, אפשר לשים בשבת. אומר, אבל יש הרבה אנשים, 11 אנשים. 11 אנשים נשים כדור אחד, הם עוזרים. טוב, שיעזרו. אבל יש 11 אחרים שמפריעים. אז תסבירו להם שלא יפריעו. לא, הם רוצים לשים את הכדור אצלם. אז תקנו לו כל קבוצה כדור. לא, הם רוצים אותו כדור. שייטה, שייטה פטור מן המצוות. טוב, הבנתם מה זה לא חזי במידו. כלב תקיפה. אבל כל גם כלב שמירה. אבל לא. זה נחשב. שייטה, טוב.